כמובן שההגשה היא מדהימה, בוא נגיד שחיכיתי לזה כי גם המסע ומתן לקח קצת זמן, כי גם כמובן היו הצעות התעניינויות גם בארץ וגם בחול, אבל בסופו של דבר הלכתי עם הלב, החלטתי שבאר שבע זה הבית ובאמת זה הבית שלי. אני מאוד מחובר פה לקהל, מאוד מחובר למועדון. אני רוצה להגיד גם תודה כמובן לאלונה, לאסי, לברק, על כל האמון והתמיכה. זהו, זה יום מאוד מאושר עבורי, אני שמח, אני פה בעזרת השם לעוד 5.5 שנים, וזהו, בתקווה לעוד הישגים, לעוד תארים, כבר מהמשחק הקרוב ביום ראשון. אני מרגיש טוב פה, כיף לי פה, אני מראה את היכולות שלי וכמובן רוצה להראות עוד, ובגלל זה חתמתי לעוד הרבה שנים. קודם כל ציינת עובדות נכונות, היה לנו מאוד קשה במשחק הקודם, פה אפילו בטרנר נגד אשקלון, וכמו שאמרת, הקבוצה הזאת לא הפסידה לאף קבוצת צמרת השנה באשקלון, שזה אומר הרבה, ככה שברור לנו שיהיה משחק מאוד קשה, אחד הקשים שלנו בתקופה הזאת, למרות שכל משחק הוא קשה, וצריך לבוא ולשפר הרבה דברים מהמשחקים הקודמים כדי לעשות ניצחון, כי אנחנו יודעים לקראת מה אנחנו הולכים במשחק הזה. בואי נגיד שהשחקנים ידעו בדיוק באספה הבאה מה הם צריכים לשפר. אני כמובן לא אפרט פה מה, כי זה עניינים מקצועיים שהיו פחות טובים ואנחנו נשפר אותם. זאת העבודה היומיומית שאני והצוות עוסקים בה, איך באמת לבוא לכל משחק ולתת את ה-100%. השחקנים רוצים תמיד לתת את ה-100%, לא תמיד זה יוצא. בסופו של דבר הם בני אדם והם נמצאים בעונה קשה ועמוסה, ולכן לא תמיד הדברים מסתדרים כמו שאנחנו רוצים, אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשפר דברים. היו גם דברים טובים במשחקים האחרונים שאותם אנחנו נשמר, אבל ברור לנו שאנחנו הולכים למשחק קשה, ודיברת על רעב ויובל נעים כמובן שהוא עושה שם עבודה מצוינת, אבל אני חושב שכל קבוצה שבאה מול באר שבע באה מאוד דרוכה ומאוד רעבה, ואנחנו מרגישים את זה, ובגלל זה אנחנו צריכים גם לעשות התאמות ולעשות את הדברים בצורה יותר טובה, כי כל משחק הוא מאוד קשה ואנחנו יודעים את זה, אני צריך לעשות את זה.